מפרקת כבר! הם פועלים בניגוד לרוח צה"ל! סרבן! הוא סרבן! הוא סרבן! נתניהו מצוצת היום, כמי שאומר בתגובה לאיום של הטייסים, נסתדר בלי כמה טייסות. אבל בלי ממשלה מתפקדת אי אפשר. תקיפה כזו אל מול הרבה מבנים ואל מול מתחמים תת-קרקעיים שחלקם עמוקים. שמע, זה האומנות באמת של חיל האוויר. אין לו צבא, אין לי בעולם שיודע לעשות את הדברים. אתה אומר לסרבנים החצופים, עם ישראל יסתדר בלעדיכם ואתם תלכו לעזאזל. בהחלט שילך לעזאזל. צריך להוריד אותם לדרגת טוראי ולשלוח אותם מהצבא. אני לא ראיתי טייס שקם והסתער. אני לא ראיתי טייס שניצח מלחמות. ההגדרה Game Changer זה מה שקרה הערב. האזור לפני האירוע ואחרי האירוע זה כבר לא אותו אזור. לראות מה עושים את הטייסים, אולי טעינו איפשהו, טעינו כמדינה. אנשים שבוגדים, בשדה קרב שעדה לוחם בוגד בך, יורים בו, מוצאים אותו להורג בשדה הקרב. הטייסים שלא טסים שלא יעשו מטובות. כל טייס שמעז לומר שלא יטוס, שיפול את הדרגות ואת הכסף שלא יהיה טייס. אתם עובדת פה, הצגת ניצחון, אני מקווה, יישר כוח. צה"ל צריך להודיע לכל מי שלא מגיע לשירות מילואים בגלל חקיקה שהוא משוחרר משירות מילואים מעתה ואילך. הם חייבים לבקש סליחה על הסרבנות. הביטוי נפולת של נמושות הוא לא ראוי. צריך לקרוא להם מאפיונרים עם טייסת. תודה רבה, מחר. אנחנו נגיע לכל אחד, לכל מקום, ונעשה כל מה שנדרש כדי להחזיר את החטופים ותושבי הצפון הביתה. שעד הניצחון, יישר כוח.